אז עכשיו אנחנו מתחילים להתקרב לטקס הזה של הדייוויד ברוזה, שהוא סגה של 3-4 שעות עד לזריחה, נכון? בדיוק. אבל לפני כן, וזה קשור לזה מאוד, אני רוצה להזמין איש מאוד מאוד מיוחד בתעשייה שלנו, הוא הדמות הכי ציורית ומעניינת, ואני מכיר אותו בתקופה שהייתי בחזרות של כברת, הוא היה מגיע עם קטנוע, ואחרי זה הייתי בלהקת תמוז, והוא היה הבן אדם שעשה את הבוקינג, הוא עשה את ההופעות והניהול של להקת תמוז. אחרי זה הוא התחיל מלא קריירות שמלא אנשים, כמו נורית גלרון, אחינועם ניני, אחרי זה הוא הקים חברת סאונד הכי גדולה בארץ, והוא התחיל לנסוע בכל העולם ולעשות מלא דברים, הוא עבד בווייבס הרבה מאוד שנים, ואני חושב שכל זה לא מכיל את שתי המילים שנקראות אשר ביטנסקי. ואשר ביטנסקי, אם אתם מרגישים שאתם מאבדים את הקשר למציאות כשהוא מדבר, זאת הכוונה. אשר, בוא בבקשה. וואו, טוב, אני חייב לקרוא כי אני נרגש. לבשתי תחתונים, עשו לי עניינים, לבשתי מכנסיים, צר לי במותניים. לבשתי חזייה, אני לא בחורה. אז מה, אני לא בחורה. לבשתי את החולצה, שחררתי עניבה. חשבתי על שרשרת, אני רוצה אחרת. קניתי לי טמפון, עכשיו הוא בארון. אז מה, אני לא בחורה. אז אף פעם אל תחמיצו, אם יש מיקרופון ואנשים מולכם, תמיד תופיעו, אל תוותרו לרגע. אוקיי? לא משנה מה לימדו אתכם על נימוס, התנהגות, סדר, הכל חשוב. תשתמשו בכל דבר מתי שצריך. אנחנו ילדי הרחוב, שלא ידענו שיהיה בית ספר כמו רימון, ורק התשוקה למוזיקה הוליכה את כולנו, בין דיוויד ליהודה, לכל אחד מהמקום שהוא הגיע ממנו, והצלחנו לעשות מוזיקה למרות הכל, ולמרות האתגרים, ואתם בני דור המזל. אף פעם לא היה יותר טוב בעולם הזה להיות מוזיקאי, ואין כמעט ארץ שטוב בה להיות מוזיקאי כמו ישראל. ונדדתי הרבה בעולם, אז חשוב לי לומר לכם את זה. ואני זוכר את הימים הראשונים של רימון, ויצא לי, כמו שיהודה אמר, לעבוד עם יהודה ולעבוד עם דיוויד, ולהיות מנהל של אילן מוכיח, ומנהל של גיל דור, ודור המייסדים של רימון, והרבה אנשים אחר כך, לא נמשיך עם שמות, ופשוט אנחנו היינו צריכים להחליט תוך איזה שנתיים או שלוש אם אנחנו רוצים להישאר במוזיקה ולפוג. לא היה לנו מאיפה ללמוד. שרציתי לדעת איך ביבי קינג מקמת את המיתר, הייתי חייב לסכן את הכסף שלא היה לי ולהיות שותף בלהביא אותו לישראל. ואם הוא רצה לבוא לישראל, הוא היה צריך לעשות ג'ם סשן בברברים, חוץ מההופעה בהיכל התרבות, וקלפטר היה צריך בצעירותו להצטרף אליו. ואלדי מיולה נאלץ להזמין את גיל דור ואת יהודה פוליקר. אז ככה עשינו חיבורים מהתשוקה, וצ'יקוריה את אדי רנרט, וכן הלאה וכן הלאה, אין סוף דברים. והיום החזון שאף אחד לא יעז לחלום, שאתם יכולים להיות על אותו מדף עם פול מקארטני ואד שירן, וכל אחד מכם לבד, רק לפני 10 שנים רק לייבלים יכלו להיות באפל מיוזיק. פתאום כל בן אדם יכול לבוא לדיסטרוקיד ולשים מוזיקה. כל אחד יכול ללמוד בכל דרך שהוא רוצה, והמקפצה שרימון נותנת לכם, מאפשרת לכם עולם שלם ומרחב אינסופי, ובזכות רימון באו עוד מקומות שמלמדים, ועוד אנשים שמקיימים יחסי גומלין, ורימון פותח את עצמו לקהילה שמסביב, וזה פשוט לא האמנתי שבזמן שאני חי, שאני אזכה לראות את זה. אז דעו לכם שלא משנה איפה תהיו עוד 20 שנה, הזיכרונות שיהיו לכם ממוזיקה הם מן החזקים ביותר, ובכל מקום שלא תהיו, כמה מהחוויות הכי חשובות בחיים תיזכרנה ברגע שפתאום דיוויד ברוזה בא לאוזנבר וראה אתכם עושים סאונדצ'ק להופעה של 8, והוא עושה, מתארח אצל מישהו ב-10, והוא נשאר לשמוע את ההופעה שלכם. אז ואחרי זה מישהו יבוא וישמע את ההופעה שלכם,
ואחרי זה אתם תאמרו את מה שאני אומר עכשיו לאלה שצעירים מכם. אז תמשיכו את השרשרת, יש לכם את כל ההזדמנויות בעולם, ותודה שהרשיתם לי, ואני מתנצל בפני בית ספר רימון, תרשמו לי הערה ביומן שגנבתי את הבמה לטובת שיר שלא היה לו שום מקום אחר, כי כולם סרבו לו.